מה הבעיה עם החמץ? אתה יכול להסביר לי? הרי עד לפני פסח הוא ידידו הטוב של האדם, רוגע לעסיסי, קואסון מדהים, פתאום פלאפל! פתאום הופך להיות אויב האנושות. מחפשים אותו עם נרות, טאנם, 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 תופסים אותו, שורפים אותו. מה קרה? יש הרבה דברים שאסור לאכול, אבל לא מחפשים אותם בנרות, מה שנקרא, אלא יש הרבה עומק בדבר, על רגל אחת, חז"ל אומרים שחמץ זה מותג, מותג של גאווה ושל עצלות. איך פותרים את זה? תרגיל אחד. בוא נקרא לזה תרגול הרגעים האחרונים. ברגעים האחרונים של הבן אדם הוא כבר לא גאוותן, והוא מבין שאם לא עכשיו, אין מתי. איך עושים את התרגול הזה? תקשיבו. אני מאחל לכולנו אריכות ימים ושנים קודם כל, אז בלי לחץ. אבל תדמיינו את הרגעים האחרונים בחיים שלכם. אתם שוכבים על מיטה, ואתם מזמינים את כל האנשים הקרובים אליכם להיפרד. תעשו לי טובה, קבלו אותם אחד אחד. ולכל אחד אתם אומרים מה אתם מרגישים כלפיו או כלפיה. ותגידו את זה, בפה, לא בלב. תגידו מה אתם חושבים עליהם, מה אתם מרגישים כלפיהם. אני אומר לכם, אני עשיתי את זה, התחלתי לבכות. פתאום אתה מרגיש, יש כל כך הרבה רגשות עצורים בתוכי, שאני לא אומר אותם. חמץ זה באמת מותג של עוד הרבה יותר דברים. אבל רגל אחת, נעשו את זה בבית, מה שנקרא. דמיינו שאתם ברגע האחרון, רגעים האחרונים. אתם קוראים לה משפחה קרובה, אשתך, בעליך, הילדים, ההורים, החברים, ונפרדים אחד אחד, ואומרים למה שאתם באמת חושבים עליהם. אני אומר לכם, אתם תגידו רק דברים טובים. אף אחד לא יגיד, תקשיב, אני שנים מתאפק, אני רוצה להפיל לך בפנים, אני חושב עליך. ממש לא. אתם תגידו מחמאות, הכרת הטוב, כמה את חשובה לי, או אתה חשוב לי. למה מחכים עד הרגעים האחרונים? למה אנחנו לא אומרים את זה? שאנחנו בריאים ושמחים. יקיריי, חמץ מלשון החמצה. אל תחמיצו רגעים יפים בחיים. בהצלחה.